קצת חושך, אבל אתם חייבים לראות את זה. אנשים טובים פשוט פנו פה עיר אוהלים. יש פה צוותים שלמים שבונים אוהלים בלילה, כדי שלכולם יהיה פה איפה לישון. חוץ מזה, כל הכפרים בסביבה, שואם, מציעים מסעות למי שרוצה להתארח בבית, או מי שרוצה מקלחת, או מי שרוצה מה שרוצה. אפשר פשוט לנסוע להתארח. מה יש? תראו, אני לא יודע, כאילו, באמת, אני אשכרה לא יודע לספור אפילו את כמות האוהלים, המזרונים. תראו מה הולך פה. זה קטע מדהים, ופה זה הקטע של האוכל. זה כאילו, אנחנו פשוט כל האנשים באזור פחות או יותר בישלו ארוחות לאנשים, וכאילו, וחוץ מזה שהם בישלו, גם מלא חברות כמו דומינוס פיצה שולחים פיצות ועניינים. כאילו, בקיצור, יש פה עיר שנוצרה תוך 8 שעות, וזה מטורף, וזה באמת מדהים. אין לי מילים, זה מרגש. מרגש, את הכוח הזה אף אחד לא ינצח.